שלום לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ שלי. היום אני הולכת לעשות את הלוק החורפי האחרון לחורף 2015. ככה קצת מאושן, קצת הצללות, קצת הערות, אומברי שפתיים נחמד, וזהו, מקווה מאוד שתיהנו, שתצטרפו לערוץ, תעשו לייק מפרגן לסרטון, ובואו נתחיל. אז כלחוט לאור שלי אני משתמשת במויסטר מט של חברת גרניה, שמותאם כמו שכתוב עליו לאור עייף וחסר חיוניות, נותן ככה לחוט וממריץ את האור. הוא במרקם ג'לי מאוד עדין ומאוד כיפי ועושה את העבודה בדיוק כמו שציפיתי. כפריימר אני הולכת להשתמש בבייבי סקין של חברת מייבלין. מה שבעצם עושה הפריימר הוא מחליק את אור הפנים לפני מריחת המייקאפ וגורם ככה למייקאפ להישאר על האור שלנו עמיד יותר לאורך שעות ארוכות יותר. למייקאפ אני הולכת להשתמש בדאבל וויר של אסטי לאודר, זה מייקאפ שאני מאוד אוהבת אותו ואני חושבת בכל הסרטונים אני משתמשת רק בו. יש לו SPF 10 והוא נותן ככה גם עמידות לאורך זמן, הוא מאוד עמיד, כיסוי בינוני עד גבוה ואני באופן אישי מאוהבת בו. לקונסילר אני משתמשת בפרולונגוויר של חברת מק, אני מאוד מאוד אוהבת אותו, הוא מאוד עמיד, הוא מכסה באמת כיסוי מאוד גבוה של כהויות או כל מיני חצ'קונים שרוצים ככה להסתיר. מומלץ, מומלץ, מומלץ. את ההצללות אני עושה יחד עם מייקאפ בגוון כהה יותר מגוון המייקאפ הראשון שהשתמשתי בו, כי זה בעצם הצללות והצללות אמורות להיות כהות יותר כדי להקטין אזורים מסוימים. אני עושה את זה יחד עם מברשת סינתטית ומיד אני אטשטש את זה אל תוך האור. להערות אני משתמשת בטוש ההערה של לוריאל שנקרא לומי מג'יק. אני הולכת להניח אותו בכל האזורים הגבוהים, שזה מצח, גשר האף, עצמות לחיים, מעל השפה העליונה, קצת על הסנטר, ופשוט ככה לטשטש את זה, אבל משהו ייתן לי זה ממש ככה הערה חיונית וטבעית ויפה לאור. ולקיבוע ההערות והמייקאפ, ההצללות וכל בעצם החומרים הרטובים, אני משתמשת בפודרה בתפזורת של מק, הפרפ אנד פריים. אני מאוד אוהבת אותה, היא מאוד דקה, גרוסה ועושה ככה פיניש מאוד יפה לאור. הבעיה היחידה הייתה שלא הייתי משתמשת בה אם זה היה לערב, כי ברגע שמצטלמים בפלש היא נוטה ככה להחזיר אור, וזה משהו שאנחנו פחות רוצים. כדי להדגיש את ההצללות הרטובות שעשיתי, אני עולה עליהן יחד עם הקונטור קיט של אנסטסיה בברלי הילס. אני משתמשת בגוון החום עם תת גוון אפור כזה, שהוא בעצם הכי בהיר והוא מעולה בשבילי כי אני גם נורא בהירה.
איתו אני עושה את הצללות יחד עם המברשת של Real Techniques. תוך כדי אני גם שרה, כי פשוט היה ברקע איזה שיר, נא לא להתייחס. ועם מברשת קטנה יותר, פלאפית, אוורירית כזו, אני פשוט מערבלת ככה ומערבבת, מעבררת בעצם את כל הצללות שעשיתי, מעדנת אותן, וממשיכה הלאה. ולעיניים אני הולכת להשתמש בפלטה הקטנה שנתנו לי כדוגמית של אסתי לאודר. אני מתחילה עם הגוון החום הבינוני, אני שמה אותו בקצה החיצוני של העין וזורקת מעט מהצבע אל תוך הכפל. הצללית הזו תשמש לי בעצם לצללית מעבר ואני מטשטשת אותה מהקצה החיצוני אל תוך כפל האפף ונכנסת ככה ממש אל הזווית הפנימית שבא לי ככה קצת לחמם אותה ו... לעשות ככה מראה מאושן מאוד רך וכיפי כזה. ישר אחר כך אני לוקחת מהצללית הסגול חציל ויחד עם מברשת זוויתית של Real Techniques גם אותה, את אותה צללית אני שמה בזווית החיצונית ומטשטשת אל תוך הכפל של העין. וחוזרת ממש על אותה פעולה שעשיתי עם הצללית הראשונה. זה המון המון תשטושים, אני רוצה לעשות מראה מאוד רך ונקי, וממשיכה עם הצללית בגוון אפור, גליטרי מנצנץ כזה. אני מאוד אוהבת אותה, ואותה אני הולכת להניח על המרכז של האפאף, ולטשטש אותה טיפה. אחרי שהנחתי את כל הצלליות, אני שוב עוברת עם מברשת לטשטושים של סיגמה, וככה מערבלת ומערבבת ומעבררת את כל המראה הזה. יחד עם העיפרון של בנפיט שנקרא הייברו, אני מורחת אותו בעצם כמו שהוא נקרא, הייברו, על העצם של הגבה, ומטשטשת אותה מעט עם האצבע. אני רוצה בעצם להניח שם צללית שהיא שמנת בהירה יותר, שתיתן לי טיפה הברקות. את אותה צללית שמנת אני מניחה גם בקצה הפנימי של העין, כדי ליצור מראה רענן יותר ופתוח של העין. ושוב עוברת עם המברשת טשטושים של סיגמה כדי באמת ככה לעברר את כל המראה הזה של האיפור המאושן החורפי האחרון. בקו המים התחתון אני מורחת איפרון סגול כהה ומיד אני אטשטש אותו יחד עם הצללית הסגולה מהפלטה המיני שלי של אסתי לאודר ואני אטשטש אותו למראה רך ונעים כזה שמתאים לחורף. זה קצת מחמם את כל האווירה הזו של האיפור המאושן ונותן ככה באמת את ה... איך אומרים? את הטאץ' האחרון לאיפור. לגבות אני משתמשת בעיפרון של אנסטסיה בברלי הילס שנקרא בראוויז. אני מאוד אוהבת להשתמש בו וכבר הראיתי אותו בכמה סרטונים. הוא פשוט מצייר שערה שערה ופה אני ככה מראה רק על גבה אחת. ככה לסיום של המראה של הגבות אני משתמשת גם בבראו ג'ל שהוא גם של אנסטסיה. מה שהוא עושה הוא בעצם ככה מסרק את השערות יפה, יש בו גם צבע והוא משאיר את השערות במקום עד שאני אחליט להוריד את האיפור. למסקרה אני משתמשת במסקרה שחורה של לוריאל שנקראת לאש ארכיטקט. מסקרה שבעצם עושה את הכל, מעריכה, מפרידה, מהבה. המברשת מאוד נוחה. מיד אחר כך אני עוברת להדבקת הריסים
של ארדל, הנה כאן אני כבר אחרי, ואני מורחת שוב קצת מסקרה כדי לאחד בין הריסים שלי לבין הריסים המלאכותיות. לשפתיים אני משתמשת בעיפרון שפתיים של חברת ביוטי קר בגוון חום בינוני כזה, שאני בעצם איתו עושה את התחום של השפתיים. אני אכנס ככה מעט גם לתוך שולי השפה, אני רוצה קצת להקות כי אני עושה אומברה עדין. הליפסטיק הראשון שאני אשתמש בו הוא של מק, הוא נקרא Cream in Your Coffee, וגם איתו אני בעצם, אותו אני מורחת גם בשולי השפה. אני רוצה ליצור מראה של אומברה עם כמה גוונים ככה של ספטונים, בעצם שלושה גוונים. וזהו, אז אני מתחילה ככה מהקהל לבעיר, בואו תראו. הגוון השני שאני ממשיכה איתו ליצירת המראה שפתיים הזה הוא אנג'ל של מק. והגוון האחרון, אני לא זוכרת את השם כרגע, אני כמובן ארשום את כל המוצרים שהשתמשתי בהם למטה בתיבת המידע. פשוט שפתון בהיר יותר כדי שייצור את המעברי צבע מהקהל הבהיר ביותר, ושוב חוזרת עם העיפרון שפתיים מסביב כדי לחדש את מה שיכול להיות שקצת נמחק יחד עם מריחת הספטונים. עושה הערות מבריקות על גשר האף, עצמות הלחיים, כל האזורים הגבוהים בעצם שבא לי להעיר. וזהו, אני מאוד מקווה שנהנתם ושתצטרפו לערוץ שלי, תעשו לייק מפרגן לסרטון הזה, ואפילו תמליצו, תציעו איזה סרטונים עוד בא לכם לראות בהמשך, אני מאוד מאוד אשמח. ביי בינתיים!